נתחיל בפתיח. תמיד חלמתם להפוך את התחביבים שלכם למשהו שעושה כסף, או שאולי יש לכם כישורים שאתם רוצים לנצל יותר. בפודקאסט, הכסף הקטן, אנחנו נדבר על כל הדרכים להגדיל את ההכנסה שלכם, מבלי להפוך את חייכם למסע עסקי מטלטל וחסר רחמים. לא משנה מה הסטטוס שלכם בחיים, אתם יכולים ליצור הכנסה נוספת. בכל פרק נראיין אורח שהפך את התחביב שלו למקור הכנסה נוסף, תוך כדי שיתוף ידע וכלים מעשיים, שגם אתם תוכלו ליישם. קשה לך לפתוח ביום יום את הארנק? תתחיל מלפתוח את הראש. אז ככה, אז בואו נתחיל, בואו נגיע לתכלס. נעים מאוד, נמצא איתנו כאן ערן. מה שלומך? מה נשמע? אני מעולה, מה שלומכם? אתה מעולף. אני מעולף, כן. ונמצא איתנו גם אורח כבוד, צחי. שלום, שלום. שהוא חבר טוב וגם ככה בחור מיוחד שיצא לו להתעסק ככה בתחום, ואתם תבינו לבד. ברוכה הבאה. ברוך הבא. הבאנו את שני קצוות התחום, מה שנקרא, אחד שמפה ואחד מפה. עושה את זה בצורה מסוימת, ואחד שזאת העבודה שלו. שעושה את זה באמת. נושם, חי, בועט את זה. כן. אז הפרק הזה, אני אסביר ככה שוב בגדול, הפרק הזה הוא בעצם פרק שבא לתת אור על תחום שלא כולם חשבו, או שלפחות תיארו שזה קשור בעיקר לילדי תיכון, או לאיזשהו משהו לא משהו שצץ לרוב האנשים בראש, אבל מצד שני, יש בו שני דברים מאוד טובים. אחד זה שזה משהו שאתה יכול לעשות איך ומתי שתרצה ובקצב שתרצה, ודבר שני זה מכיל כלבים שהרבה מאיתנו אוהבים ובאמת שמחים לעשות, מסוג הדברים ששמחים לעשות. אז קודם כל, כיף שבאת. תודה רבה, כיף להיות פה. כן. שמחנו להזמין. כן. אני אשמח ככה שתסביר לנו כזה עליך בקצרה, איך הגעת לתחום, תן לנו ככה איזה רקע. אז קודם כל ערן גל, אני מאלף כלבים ודוג ווקר כבר 5 שנים, משהו כזה. הגעתי לתחום דרך הכלבה האישית שלי, אימצנו כלבה, הבאנו כלבה, פעם ראשונה שהייתה לי כלבה, לא זוכר, כאילו גדלתי עם חתולים בכלל כל החיים. זה נורא, זה כן. הבת זוג שלי שהיום היא אשתי מאוד רצתה כלבה, אמרה לי בוא נלך לאמץ, היינו הסטודנטים בבאר שבע, נסענו עד תל אביב, אימצנו כלבה. מהרגע הראשון שהיא דרכה לנו בבית, אני נכנסתי לאיזה מין חרדת אחריות, פאק, יש לי כלב, לא יודע, מה עושים? זה קורה גם עם הילד. כן, יש לנו גם ילד עכשיו. זה מתגמר. זה הכנה טובה. אז כזה, כמה לתת לו לאכול, כמה לעשות אוכל, ללכת עם ריתמה, עם קולר, כמה טיולים, הסטודנטים, היא יכולה להישאר לבד בבית, היא תהרוס את הדברים. התחלתי, אני אוטודידקט כזה, אז התחלתי לקרוא הרבה, לראות הרבה סרטונים ביוטיוב, להתעניין, ללמד אותה טריקים, לאלף אותה, והיא בעצם הייתה הכניסה שלי לעולם האילוף, כשהייתה בערך, אימצנו אותה כשהייתה 4 חודשים, בגיל 2 כבר, באמצע התואר השני שלי, הבנתי שזאת האהבה שלי, אני יותר אוהב להתעסק עם הכלבה וללמד אותה, לעשות עמידות ידיים ולהכין לי קפה, מאשר לכתוב את התזה שלי, שזה... ממש לימדת אותה פעלולים כאילו? כן, היא יודעת מספר לא מבוטל של טריקים, יש לי היום 2 כלבות כבר האמת שגם הכלב שלי סופר יודע וחכם. את זורקת לו כלב, הוא לא... זורקת לו כדור, הוא לא... אתה זורק לו משהו והוא עושה ככה. כן, הוא יודע לא להביא. בלא הוא מעולה. לא, אני עכשיו מנסה ללמד את הכלב שלי להוריד כביסה. הכלב שלך נקרא. שם אותו עם סל, שם לו ריתמה עם סל. את הכלב שלך אתה צריך ללמד איך לא לרצוח אנשים, ומשם... לא, די. הוא חמוד, הוא מתוק, ג'ורדי. שהוא ישן ושהוא... שבדיוק, שהוא לא בבית. כן, אז בערך שהייתה בגיל 2, אמרתי, אני לוקח את זה מתחביב למקצוע, אז התחלתי ללמוד את זה בצורה יותר מקצועית, תחת מנטור, ואחרי זה למדתי גם בבית ספר, ועשיתי קורסים ודברים כאלה. את הדוג ווקינג התחלתי בגלל של הכלבה הראשונה שלי, אוליב, היא פיתחה כל מיני בעיות התנהגות שקשורות לכלבים. כל כלב שהיה מתקרב אליה הייתה רוצה להרוג אותו, לאכול אותו. כן. וזהו, חיפשתי דרך לפתור לה את הבעיה הזאת, מה שנקרא, ומפה לשם דרך התייעצויות וכל מיני דברים שניסיתי ולא עבדו דברים כאלה, הבנו שהטיפול בבעיה הזאת חייב להיות דרך להקה, מה שנקרא. זאת אומרת, עם קבוצת כלבים קבועה. דרך אגב, איזה סוגי? היא מעורב. כן.
זה שם כללי, אני לא יודע מה הגזע שלה. לא יודעים מה העדות לפני, פשוט באה לעולם. היא הגיעה ככה. היא בינונית, אני אשלח לכם תמונה, תשימו נוסעים בתיאור למטה. בתיאור למטה, אוליב. אז הטיפול היה דרך להקה, זאת אומרת, קבוצת כלבים שהיא מטיילת איתם כל יום, זה כלבים שמן הסתם לאט לאט היא תתרגל אליהם, היא תוכל להאכיל אותם, היא תוכל להאכיל את זה שאני מטפל בהם, או עובד איתם, או נותן להם אוכל דברים כאלה, ולאט לאט להכליל את זה לשאר הכלבים, וככה זה התחיל, התחלנו אני, אולי ועוד 2 כלבות, וזה גדל. ובעצם איפה הבאת את הכלבות הראשונות? כאילו איך התחלת, כן. איך זה הפך למשהו של הכנסה, כאילו. אז מעבר לזה שהייתי גם מאלף כלבים, והייתי הולך לאנשים הביתה באופן פרטני לעזור עם הכלבים שלהם, פשוט פרסמתי בקבוצות פייסבוק, אני ערן, מאלף כלבים, רוצה לעשות פה דוג ווקינג בשכונה, בטיולים קבוצתיים. האמת היא שהשתי כלבות הראשונות שהצטרפו אליי מאותו בית, והם הגיעו דרך חברה הלקוחה שלה הייתה צריכה בדיוק את מה שאני צריך, אז היא עשתה בינינו את החיבור. אתה מוריד כמה בסיבוב? היום אני יכול להוריד, היום יש לי קרוב ל-30 כלבים. מה, בסיבוב? באחד? וואו, זה כמו טיול שנתי בבית ספר. אני אני מדמיינת את התמונה, וואו, איזה סיוט זה נראה לי. אני מדמיינת את זה בראש, כאילו כמו, זה רץ לי בראש כאילו משה והאלה בני ישראל כזה. אני רק אגיד, אז ככה זה התחלנו מ3, ואז ברגע שרואים אותך ברחוב, אז מצטרף עוד אחד. ומרגע שאתם כבר 5+, זה כבר מבינים שזה המקצוע שלך, אז פונים אליך, או מפה לאוזן, דברים כאלה. כמובן שגם לאחרונה נכנסתי חזק לטיק-טוק התחלת מייצר תוכן, וכאילו, ראיתי קצת, ראיתי את האינסטגרם שלך. משם אני מכיר אותה. אני הגעתי אליו, אגב, דרך האינסטגרם. אני עושה את המסדרי בוקר עם הכינויים. כן. אז לא, אני אמרתי לך לפני שאני מכיר אותך באיזשהו מקום. ראית אותו. בדיוק, אבל... באופן כללי, אני, בגלל שזה גם העסק שלי, אז כשהגעתי לכמות כלבים מכובדת, כבר הבנתי שאני לא יכול לעשות את זה לבד, זה גם... לי פיזית קשוח, ללכת עם 20+ כלבים, וגם לכלבים זה לא הכי סבבה, זאת אומרת, אם היה בארץ חוק שאפשר ללכת בלי רצועות, אז בכיף, כולם היו בלי רצועות, והולכים אחריי וסבבה, אבל רחובות צרים, תל אביב, מדרכות וזה, אז בשלב הזה הבנתי שאני חייב להגדיל את העסק, אז יש לי כבר, חיפשתי עובדים, אז יש לי עוד עובדים, אז כל אחד לוקח קבוצה יותר קטנה. ממש חברה באה. כן, אנחנו מדברים איתו כשהוא כבר בזה. בטוב, בשיא הפירמידה. זהו, זה כבר ממש, אבל התחלת עם זה בהתחלה כאיזושהי הכנסה צדדית, או שמההתחלה כאילו אמרת אני מאלף, אז אמרתי, אז התחלתי כמאלף, ואז אמרתי, הרי עצמאים, אז במיוחד מאלפים, אני חושב, צריכים תמיד לדאוג ללקוח הבא, זה לא שזה, אין לנו משכורת, אז אנחנו צריכים לדאוג ללקוחות, ודוג ווקינג דווקא בתחום הזה, זה משהו שהוא מאוד קבוע, כי כלבים צריכים טיול כל יום, אז בהתחלה זה היה בתור בוא נעזור לכלבה שלי להתגבר על הבעיות, ברגע שראיתי שזה גם נחמד לי הטיולים, ואני גם משתמש בלהקה שלי ככלי אילופי, אני עוזר לכלבים אחרים שבאים תוך כדי, אז אז בעצם אפשר כאילו לצאת פה באיזושהי נקודה ראשונה, שבעצם אני כבעלת כלב, או כבעל כלב, נגיד מזהים אצלנו בתוך הבית איזושהי מצוקה או בעיה שיש לכלב, ובעצם באמצעות הטיפול הזה, גם אני עושה הכנסה, וגם מטפלת בבעיה של הכלב שלי. את נותנת לו חברה. נותנת לו חברה ומקבלת לו חברה. זה גם חברה וגם מבחינה פסיכולוגית, אם לכלב יש איזושהי בעיה או משהו, פתאום הוא פותר לך את זה. בוא נגיד, אז להקה זה כלי משלים לטיפול בסופו של דבר, כמובן שכדאי שיש מקצוע יאבחן ויגיד שזה באמת הדבר הנכון לכלב, זה לא סתם עכשיו כל כלב שיש לו בעיה, נצוות אותו לכלב סבבה או לכמה כלבים וזה יסתדר. צריך לדעת מה עושים, צריך לדעת איך לשלב את הכלבים, איזה כלבים יכולים להיות בקבוצה ואיזה לא, אבל באופן כללי את כבן אדם פרטי, אם יש לך כלב ואת גם ככה עושה לו טיול ויש לך זמן פנוי, ובא לך לצרף עוד כלב 2 שהם סבבה, אז למה לא? אז איך באמת אני, כמו שאתה אומר, אדם פרטי, שבאמת יש לי קצת זמן פנוי, איך אני עושה את הצעד הראשון? הרי בסוף יש לי את הכלב שלי. מכירים או לא מכירים אותי בשכונה מהסיבובים עם הכלב, אבל איך זה כאילו באמת אני עושה את הצעד הזה, ובאמת מתחילה להביא את הלקוח הראשון, את הכלב הראשון. אז תראי, המתחרים הכי גדולים שלי הם בני 13. סתם. כן, זה ילדים, זה בדרך כלל משהו שמקושר לילדים. פשוט אני חושב שיש 2 סוגים עיקריים של אנשים. יש כאלה שצריכים
שמישהו יוריד את הכלב שלהם רק לפיפי קקי, סיבוב של רבע שעה, 20 דקות. אותי אישית זה לא מעניין. אז זה נגיד משהו שילדים בדרך כלל עושים, וגם מה שנותנים להם. אני חושב שאנשים שיש להם כלבים קצת יותר בעייתיים, כמו צחי, סתם, אני אומר, זה היא אמרה, אני לא הכניס אותי הביתה אחרי זה. לא, הוא פשוט מפחד כשישמעו את הפרק, אבל הוא בעייתי. יחליפו לי מנעולים. יש אנשים שיש להם כלבים עם קושי, כלבים שריאקטיביים לכלבים אחרים, כלבים שמאוד מושכים, כלבים גדולים, או להפך, כלבים שמאוד פחדנים, ובעיניי לתת כלב כזה לילד, שלא ידע, לא יודע, פיזית אולי לא יצליח ללכת איתו, וגם אם הוא ילד חזק, לא ידע באמת איך לגשר בין הפערים שיש לכלב, אז לסביבה, אז הוא יכול לעשות יותר נזק. ופה דווקא אנשים כמוני כמוך, שקצת מבינים יותר, יכולים לקחת את זה. זה מה שבאתי להגיד, שבן אדם יותר מבוגר גם, את יודעת, רואה דפוס התנהגות, הוא יכול יותר איזה, אני רואה את זה בגינת כלבים שאני מוריד את הכלבה שאני מוריד אותה, אני רואה את הדברים האלה שפתאום כלב מפחד, פתאום כלב יותר תוקפן, יש את האינטריגות האלה שבין כלבים. כן, וילד הכי קל לו זה פשוט למשוך את הכלב. כן, למשוך את הכלב, ויאללה הביתה, הם לא יודעים להתמודד עם משהו והכלב ברח. מי לוקח על זה אחריות? קרה לך? לי לא קרה, זה קורה לדוג ווקרים. אני למדתי גם לפני שנהייתי דוג ווקר, הלכתי לדוג ווקר כמה שנים בתחום, ואמרתי לו, תגיד לי, אני רוצה כמה שפחות נזקים בעסק. אז הוא דיבר איתי על בטיחות, על ציוד, על איך הולכים, הפסקות שתייה, דברים כאלה, איך לנהל את הכלבים בגינה. בסופו של דבר, אני כאיש מקצוע יש לי גם ביטוח על עצמי, אבל אם קורה משהו לאחד הכלבים, אני גם לוקח על זה אחריות. כלב נפצע בגינה, ננשך, לא יודע, נסרט מגדר, נתקע בספסל. נדרס. כן, לא, יכולות לקרות. יש, ברור. בסוף צריך להיות. אבל בוא נגיד עכשיו, אם אני, לא יודעת, סטודנטית, או איזה מישהי, כאילו שאני בוגרת, אני לא ילדה, בין עבודות, או סתם יש לי נגיד בוקר פנוי, או אחר צהריים פנוי, ובא לי גם, אני אוהבת כלבים, ובא לי את ההשלמת הכנסה הזאת, כאילו. מעולה, אז תפרסמי בקבוצת וואטסאפ של השכונה, או בפייסבוק השכונתי, היי, אני ליאם, סטודנטית, יש לי בוקר פנוי, מוכנה להוציא את החבר על 4 שלכם. וכמה נגיד גובים על דבר כזה? גובים, כמה? מס הכנסה. כן. אז שוב, אז דרך אגב, גם אם את סטודנטית ולא רשומה כעוסק פטור, לדעתי, לא רוצה להטעות אף אחד, שווה לבדוק את מה שאני אומר, אבל עד סכום מסוים אין בעיה לא להוציא קבלות אם זה משהו בקטנה, מסכום מסוים מן הסתם להירשם כעוסק פטור, להוציא קבלות, כל הדברים האלה, אני אישית כבר מורשה, אז חשבוניות מס והכל. בלי קשר לזה, אז זאת אומרת, זה פר טיול, כאילו, כן, מה מקובל כזה? אוקיי, אז מה שמקובל זה פר אזור, נגיד בתל אביב אפשר להגיע לסכומים גדולים יותר. טוב, בתל אביב הם גם מתייחסים לכלב בהתאם, זה לא כמו בפריפריה ששם. לכלב יש לו ויצור. וזהו, ובפריפריה אז אולי פחות, אבל בסופו של דבר את צריכה להרגיש בנוח לקחת סכום שאת תרגיש איתו בנוח, אוקיי? לא הייתי לוקח 30 שקל, כי בעיניי זה מגוחך, כאילו לא יוצא מהמיטה בשביל 30 שקל. תודה. אבל, ותלוי גם כמה זמן הטיול, חצי שעה, שעה וחצי, רבע שעה, אז לא יודע, בעיניי... אתה אמרת לי אז, אני זוכר שדיברנו שאתה עושה 3 שעות? אז אני מחויב ללקוחות שלי בשיחת פתיחה לשעתיים טיול לכלב, מהרגע שהוא יצא מהבית ועד הרגע שהוא חוזר. בפועל, הכלבים שלי מטיילים בין 3 ל3.5 שעות, מהרגע שהם יצאו הביתה. זה טיול אחד ביום סוגר לו את הפינה, לא צריכה... הטיול כולל גם הליכה, גם גינת כלבים, גם עבודה. מה עושים בחורף? אני מטייל כרגיל, מעיל חלפס. נגיד אבל הכלב שלי לצורך הדוגמה, איך שהוא רואה גשם, הוא לא מסכים לצאת, אז מה עושים במקרה כזה? אז פה השאלה היא למה הוא לא מסכים לצאת. הוא לא אוהב שקר לו. איזה כלב זה? מעורב. פינצ'ר כזה מעורב. לדעתי זה לא עניין שלא אוהב שקר לו, זה פשוט עניין שהוא אף פעם לא הלך איתו בגשם והוא לא חווה את זה ככיף. לא, אני מאוד אוהבת גשם, אין לי בעיה ללכת בגשם, בקור, אז יכול להיות שאפשר להביא לו מעיל. הוא ספציפית, לא, יש לו מעיל, יש לו וסט, יש לו עפודה, הוא מצויד, יש לו את כל האבזור שרק אפשר. אז הוא לא אוהב מים? לא, הוא גם, באופן כללי הוא לא אוהב קור, כאילו גם בימים האלה הוא מתחת כן, הוא הולך מתחת לשמיכה, הוא אוהב שם, הוא יש לו... אז יכול להיות שבחורף זה פחות מתאים לו, אבל הכלבים שלי הם סבבה, גם אלה שקצת קשה להם, הם מתרגלים, הם רואים את חברים שלהם, מטיילים איתם,
ברגע שהם גם מגיעים לגינת כלבים, כאילו לרוץ בשלוליות, להתלכלך, כאילו, לא יודע. אתה גם מקלח אותם אחר כך? לא בואי נגיד שזה תלוי ברמת לכלוך שהם הגיעו אליו. אני כן מבקש מהלקוחות להשאיר לי מגבות מחוץ לבית, לפחות לנגב את הרגליים ומחול, יש לי גם מברשות ומסרקים בתיק. אם זה משהו קיצוני, כן, לא יודע, בוץ וזה, אז כן, אני אשטוף עם צינור. רגע, עכשיו אתה אומר, באמת אתה מוציא כמות כלבים שהיא לא סטנדרטית. איך אתה מטפל את זה בעצם? כאילו נגיד, אמרת משאירים מגבת מחוץ לבית, אז כאילו אתה עולה הביתה, לוקח את הכלב, כאילו, איך אוספים את הכלבים, נגיד? אז היתרון אצלי לפחות זה שאני עושה את זה בהדר יוסף, שזו שכונה שהיא קצת כמו קיבוץ. יש בניינים גדולים, אבל א' היא מאוד שקטה, ב' כולם כזה מכירים את כולם, אז בגדול אני מגיע לבית, אז אם זה בית פרטי או לא משנה, או בניין, יש איזושהי נקודה שאני קושר שם את כל הכלבים, אני הרגלתי את הכלבים שלי לחכות לי בשכיבה, בארצה, לוקח את הכלב, עולה למעלה, מטפל בו מה שצריך, שם לו אוכל, מנגב אותו, כל הדברים האלה, חוזר. ומחזיר אותו. כן. אבל בסוף צריך לקחת בחשבון, כשאוספים את הכלבים זה גם זמן, כאילו זה גם משהו שנגיד אם אתה... כן, אני אומרת, אם יש לי עכשיו חיים, אני רגע לוקחת את זה שנייה מהעסק, ושמה את זה רגע כבן אדם רגיל, שיש לו עוד עבודה, נגיד הוא עובד במשמרות או משהו כזה, והוא צריך להקציב לעצמו איזשהו חלון מסוים ביום. תלוי גם עם כמה כלבים אתה רוצה lלכת. כן. אתה רוצה 2, 3, 4, זה גם, צריך לקחת את זה בחשבון. כן. אז בוא נגיד שעה וחצי, נגיד לטיול במצטבר. כן. ממוצע כזה. שוב, זה גם תלוי מה הלקוח רוצה. כן, אם הלקוח אומר, אני צריך רק שתוריד אותו, עשה פיפי וקקי תחזיר, סבבה, בעיניי לא לגיטימי, אבל זה מה שהוא רוצה, אז בסדר. אם הלקוח אומר, אני גם רוצה שתשחק איתו, תיקח אותו לגינה, אז בסדר, אז מינימום 40 דקות, שעה. ואם יש כמה כלבים שהם קרובים, אז למה לא לשלב? אם הם מסתדרים והם סבבה ויש לך גישה לכלבים. בלי קשר, אני חושב שמי שרוצה להיכנס לעולם של הדוג ווקינג, חייב טיפה רגע להבין קצת שפת גוף כלבית, קצת רגע איך לתקשר עם כלב, וגם לחשוב עם עצמם מה הוא עושה במקרים, נגיד הקיצוניים, אם הכלב נפצע, ברח, כאילו, כי... לא, זה בסוף אחריות לכל דבר. זה אחריות, כן, זה גם... וחייב לאהוב כלבים. לא, אבל זה גם כלב של אנשים, כן, גם אם אתה הכי אוהב כלבים, וקרה, לא יודע, הצבע האדום, הכלב ברח מהרצועה, חס וחלילה נדרס. יאשימו אותך, נכון? לא משנה, סטודנט, לא סטודנט. בוא נגיד, נפלתי על כלבים, מה זה טובים שאוהבים אותי והם צמודים? לא אומר שהכלבים לא אוהבים. לא, כאילו, כלבים שפשוט קורה משהו, הם ישר נדבקים אליי, ואני לא אוהב את זה כי זה שערות. נכון, אבל מה קורה אם נכנס כלב לגינה שהוא לא סבבה, והוא דווקא תוקף את אחד הכלבים שלך והוא נפצע? לא, אין אצלי דבר כזה. אין אצלי. אז אתה בר מזל. אין אצלי. אני אומר, דברים יכולים לקרות שהם לאו דווקא בשליטתנו. לא, כן, אני הייתי בסיטואציה בגינת כלבים שפשוט כלב תקף כלב. וספציפית הכלבה שאני שומר עליה, היא פשוט ישבה איתי, כי התחברנו בזה שהיא עצלנית, אני עצלן, נעים מאוד, ברוכים הבאים, בוא נהיה חברים. בוא נהיה עצלנים ביחד. בוא נהיה עצלנים ביחד, בדיוק. אבל כן, זה מפחיד. יש כלב בגינת כלבים איפה שאני הולך. אז זהו, אז אני רק אומר, אם אתה לוקח את זה, אפשר להצטוות לאיזה מאלף, או ללכת לאיזה פנסיון, קורס מזורז, אפילו הייתי משלם על זה איזה 200 שקל, למדו אותי קצת איך להתנהל, איך מפרידים ריב, איך הולכים עם רצועה, איך לא לעשות נזק לכלב, איך להתחבר לכלב, יש כלבים חששניים, שאתה בא והם לא רוצים לצאת איתך לטיול, אז אני כאיש מקצוע, אני יכול להבין מאיפה הבעיות האלה נובעות, ואיך להתחבר עם הכלב עם הזמן, אבל מישהו שהוא לא עושה את זה, אז יהיה לו קושי מסוים, ואז אולי הבעלים יגיד, טוב, הוא לא אוהב אותך, נחליף מישהו אחר. כן, הוא לא יתחבר. זה גם קורה, זה חלק מה... אין בעיה לעשות את זה כתחביב, זה גם יכול להיות אחלה הכנסה, אבל טיפה רק להבין, זה כמו בייביסיטר, כן? נראה לי. כן, זה אשכרה כמו בייביסיטר, באמת, את צריכה לדאוג להכיל מים, זה ילד לכל דבר. זהו, הבעיה שילד יכול להגיד לך מה הוא מרגיש, מה הוא אומר, אם זה בגיל כזה, וכלב פחות. בכלב זה קצת יותר קשה. לא, אני, כל הכלבים הם מסתכלים לי בעיניי, ואני פשוט יודע מה הם רוצים ואוהבים, כי... טוב, אתה גם מכיר אותם. כן, אני גדלתי. כן. ערן, ספר לנו איזה סיפור כזה מצחיק תראה, זה סיפור מצחיק, אז תראי, כדוג ווקר יש לי את המפתחות לכל הבניינים בשכונה. כמו... אני אמרתי, אם מישהו רוצה לכתוב ספר מתח על גנבות ורציחות בזה, ובסוף יגלו שזה הדוג ווקר, כי יש לו מפתחות להכל. תראי, אני, בגלל שאני עובד
עם יחסית הרבה כלבים, אז יש כלבים שבאים אצלי באופן קבוע, נגיד כל יום, יש כלבים שבאים כמה פעמים בשבוע. לפעמים אתה כבר מתוך הרגל, כבר הולך לכלבים שנגיד היית רגיל שהם באים כל השבוע, ונגיד יום אחד ביקשו ממך לא לקחת אותו, כי לא משנה, יש איזשהו משהו. מתוך הרגל אתה כבר הולך לקחת אותו, אז קרה לי שמתוך הרגל הלכתי לקחת כלב שלא הייתי אמור לקחת, וכנראה היה שם איזה, לא יודע, עבדו על ילדים או משהו כזה. אני לא ראיתי אותם, כן, אבל את יודעת, נכנסתי בדלת ופתאום הלקוחה באה כזה, מה, וביקשנו לא לבוא היום כזה, היה כזה זה, ואז הבנתי. ומאז היא עברה לדוג ווקר. לא, ממש לא. נורא מבין. רגע, הם ילדו בסוף? הייתה לידה? לא, נראה לי. או שהם עובדים על זה. הם עדיין בעבודה. אני לא יכול לתת יותר מדי פרטים כדי לא לחשוף, אבל... אבל מעניין אם הזוג שם היה אחד עם השני, או שהוא בטעות ההיא בגדה בהוא, זה כבר... לא אמרתי לו כמה בית. מה קורה שם בשכונה? כן, זה דבר... זה תשים את בר בבניין ליומיים, היא מגלה לך את כל הסודות. מי נכנס, מי יצא. עם הזמן גם אתה... זאת אומרת, הלקוחות שלי, אני לא אגיד כמו חברים שלי, אבל יש בינינו מערכת יחסים מאוד, לא יודע, אינטימית, כי אתה גם בא בשעות הבוקר. גם תופס אותם על חם. גם תופס אותם על חם, גם מצטרף, סתם. סתם. אבל... וגם מקבל על זה כסף. לכלב יש פיפי, הוא ימתין רגע. אבל אתה נכנס אליהם הביתה, וזה, אתה יודעת, בשעות שהם אולי עוד לא קמים, או בשעות ש... כן, להיכנס לבית של בן אדם ש... שהרגע התעורר. פתאום שכחו משהו, מביך ברמות. כן, אז זה גם זה. הם לא כזה משאירים לך את הכלב פשוט? כזה לא יודע. יש לי מפתחות לבית. אתה פשוט ממש נכנס. וואו. לא, הוא לא משאירים לו את הכלב ליד הדלת. אני לא נכנס ומחפש את הכלב במרחב של הבית, הכלב בדרך כלל בא אליי, אבל את יודעת, לפעמים אתה נכנס הביתה, ואני תמיד אומר, בוקר טוב, כדי רק שידעו שנכנסתי, כדי שלא יהיה איזה... שובר בית כזה. לומדים מטעויות. אני פה, אוכל איזה משהו, מכין איזה סנדוויץ'. עושה לך חמין לשבת. אז איך זה בעצם נראה כשגרה, כאילו? נגיד עכשיו, לא, את קמת בבוקר, איך השגרת טיולים הזאת? אתה יכול לקחת יום חופש? היום אני יכול. היום, כי יש לו עובדים. אבל כאילו נגיד בסיטואציה שיש לך באמת איזה... תראי, בגדול עצמי יכול לקחת חופש מתי שהוא רוצה, אבל מה עושים עם הכלבים? כן. לא, כאילו, כאלה שכל יום... יעשו מאמץ ויוציאו אותם, את יודעת, מה עושים? בעצמם. נגיד שיעבדו קצת. וזה 24/7, נכון? כאילו זה שישי, שבת? לא, ממש לא. אני את הטיולים שלי אני עושה רק בבוקר, עכשיו זה מ-8 עד 11, בקיץ זה היה מ-7 עד 10:30, כי אני גם עושה אילופים בבית הלקוח, וזה טיול ארוך, כן? אז אותם כלבים לא יצטרכו כנראה עוד טיול באותו יום, או אם הבעלים מוציא אותם, אז מוציא אותם לטיול יותר קצר, או לא משנה, כל הבעלים יעשה מה שהוא רוצה עם הכלב שלו. אז הטיולים שאני נותן זה רק בבוקר, זה רק בבקרים. דוג ווקרים שהם עושים טיולים פרטניים, הם יכולים לעשות גם 3 טיולים ביום לאותו כלב, אני מניח. כן. כן, אבל תחשבי שנגיד את עושה טיול בוקר, אומרת, מ-7-8 כזה בבוקר עד 10, או עושה איזשהו טיול אחד מרוכז. זה עושה לי קצת מצפון לכלב שלי. למה? כי אני נגיד מוציאה אותו, הוא עושה פיפי קקי חוזרים, ואז בצהריים הוא עושה פיפי קקי חוזרים, ואז בערב פיפי, זה השגרה שלו. אין... לא, אבל הוא גם לא אוהב כלבים. הוא לא אוהב, כאילו, אולי את ג'ורדי. אולי צריך להרגיל אותו. ג'ורדי, אולי הוא צריך להצטרף לקבוצה אין מה, זאת כלבים חייבים, תמיד יש את המצפון שאתה בא על כלב, שאתה לא עושה איתו מספיק, שאתה לא מוציא אותו, שאתה לא משחק איתו מספיק, שאתה לא... בשביל זה יש מאלפים, קודם כל. או זמן שאתה לומד. הבאתי לו מאלף. כי הוא לא אוהב, כאילו הוא אוהב לטייל בחוץ, אבל הוא לא נהנה כאילו מהטיול, הוא תמיד כאילו מוסך, כל דבר שעובר מפריע לו, מציק לו, הוא בוכה, אולי הסביבה של הטיול לא מספיק טובה, אולי תצאי איתו לאיזה פארק או לאיזה שדה. כן, מחר אני אקח אותו קצת לטבע. כן, לא יקרה אבל. לא. בסופו של דבר זה יצור חי, ואני מניח שהסיבה שכל אחד מביא כלב זה קצת לענות על איזשהו צורך רגשי, אבל גם כי רוצים, יש לנו את האידיאל הזה של החבר על 4 שהוא איתנו ובא איתנו לכל מקום ופה ושם וזה, אז לפחות בדעה הזאת, כאילו אם כבר יש לך כלב, אז תתני לו את המינימום שהוא צריך. כן. שזה 3 טיולים ביום של 2 שעתיים. רגע, עכשיו... מבחינתו ייקח את כל היום. עכשיו לי יש שאלה, אני לוקח לכם רגע את המקום של המראיין. כי אתה מאלף, אני עושה את זה בשביל... כמה שקלים. בדיוק. תקופות קשות בחיים. אני מביא כלב הביתה, ואני מביא לו מישהו אחר שהוריד אותו. אז למה הבאתי כלב? אז שוב,
נטו בשביל לשחק לא, אבל אנשים עובדים, מה? אין בעיה, אז תמיד יש את המצפון הזה. אבל ידעת שאת עובדת, שהבאת את הכלב. כן, את בדיוק, זה לא שזה את פתאום בן אדם עובד, ופתאום את מביאה לו, בוא תכיר, זה מורן, היא תוריד אותך. אז למה הבאתי כלב? זה כמו שהבאתי ילד, אני לא אהיה איתו. אני אענה על זה. אבל גם ילד אתה שולח לגן. נכון. אתה מקבל עזרה. בסדר, אבל ילד יסעיד אותך לאורך שנים. כלב 16 שנה ובית. כל אחד מביא כלב מהסיבות שלו, אוקיי? אבל יכול להיות שיש אנשים שבתור סטודנטים ימצאו כלב, היה להם זמן, הוציאו אותו, אתה יודע, התבגרו, הכירו מישהי או מישהו, התחתנו, הביאו ילדים, עבודות רציניות, פתאום אין זמן עכשיו לטיול ארוך כמו שהם עשו כשהם היו צעירים. אז מביאים דוג-ווקר שזה לא שהם לא עושים לו את הטיול, אבל הם רוצים את הפריקת האנרגיה הרצינית, את הטיול המשמעותי, אתה יודע, שמחזיר את הכלב עייף הביתה ומסופק, שמישהו יעשה, כי הם לא יכולים לתת לו את זה. זה סוג אנשים אחד. יש אנשים שלצערנו נפצעו או חלו במחלה, שהם כבר פיזית לא יכולים להוציא את הכלב שלהם, אבל הם לא יוותרו עליו. לא, זה כן, אבל אם אני אומר כאילו, אנשים שהם בריאים והם זה, אתה יודע שיש לך כלב בבית, למה פתאום... שמע, אני פוגע לעצמי בפרנסה, כן, אני לא יודע מי יראה את זה, ואנשים שאני מטפל בהם. דוג-ווקר זה עניין של מותרות. מעבר גם לצורך שהבן אדם צריך, כאילו אם הבן אדם צריך דוג-ווקר מסיבה מסוימת כי הוא לא יכול להוציא את הכלב, סבבה, יש גם אנשים שהביאו כלב, אני אחזור רגע אחרי זה למותרות, אבל יש אנשים שהביאו כלב, ואולי עשו להם אולי ההתאמה בינם לבין הכלב היא לא הכי נכונה, אבל הם כבר נקשרו אליו רגשית, זה קורה, עמותות אוהבות לעשות את זה, להגיד להם כן, הכלב הזה מתאים לכם. כן, הוא יישאר קטן והוא לא יישאר קטן. כן, ואז כבר יש... הוא לא, אתה יודע כמה פוסטים אני רואה שמוסרים כלב אחרי 2-3, לא, אני אין לי בעיה, תביעה משפטית לא תהיה נגדי. אבל אנשים נקשרים מאוד רגשית לכלב שלהם, וגם אם הוא כביכול לא מתאים להם, זה בדיוק מה שקורה אצלו בבית. אז הם עדיין רוצים לשמור את הכלב, אז מוצאים דרכים, שמישהו אחר יוציא את הכלב, מישהו שיש לו ניסיון, שיכול לספק לכלב את הצרכים שלו. הכלב חוזר הביתה רגוע, ואני נהנה מהכלב כשהוא בבית. אני מתלטף איתו, אני משחק איתו בבית. אבל הוא ישן 16 שעות ביום. נגיד אצלי בבית. ההורים שלי נגיד כל החיים היו להם כלבים, שמתחתנו הביאו כלבה. אני לא התחברתי כאילו היום כן, אני אוהב כלבים, זה דבר מדהים והכל. והבאתי כלבה כאילו לפני איזה 2000 שנה בערך שהייתי קטן, כאילו הביאו לי כלב, אתה יודע, לבית וזה. שם זה היה צריך לענות על דברים אחרים. כן, זה היה נטו זה, אבל נגיד, אחרי שהיא נפטרה, הרעיון שיהיה לי עוד כלב בבית, לא אהבתי את זה. כן. היא יודעת את הסיפור. לא, אבל הם גם קיבלו כלב שבאמת לא תואם את הסיטואציה, כמו שאתה אומר. כן, גם הוא כלב נורא פחדן, וזה כאילו, הדבר היחידי שעניין אותי באמת, שאימצנו את ג'ורדי, הוא מנשיר שיער, למה אני לא יכול לסבול את הדבר הזה. תן לו קצת שמן קוקוס. הוא לא מנשיר שיער, פתאום בבית, כל הבית שלי שיער, ואני כל היום עם הדייסון. אבל תראה, יכול להיות שבגלל, לפי מה שזה נשמע, נעשה אבחון קצר ונראה לי נחזור לענייננו, אבל אם הוא מאוד לחוץ ממשהו, צריך להבין ממה הוא לחוץ. לא, אנחנו יודעים את הסיבות, הוא גם מטופל. לחץ וחרדות גורם לנשירה בלי קשר. לא, אחותי הביאה לו מאלף, הביאה לו פסיכולוג וזה. כן, כן. לא, הוא באמת, הוא מטופל 24/7. כן, הוא טיפולי. הוא מאוד טיפולי, הוא באמת טיפולי. יש כלבים של הנצח נראה לי, הוא עם איזשהו... לא, היום הוא יותר נורמלי, היום הוא יותר נורמלי. הוא יותר נורמלי, אבל המאלף שלהם גם אומר שהוא תמיד יצטרך טיפול, כאילו... כן, יש כלבים שהוא גם אמר התעללות שהוא היה קטן, או... לא, עם אחותי נגיד, הוא... כלב סיעודי, כן? כיסא גלגלים, בוא אני ארים אותך וזה. איתי הוא הכי כאילו... על הפאדי, כאילו. 40 קילו, כן? אז אם נחזור רגע לשאלה איזה אנשים מביאים דוג-ווקר, אז אמרתי גם זה עניין של מותרות, כי בסופו של דבר, נגיד אני אוהב את הכלבות שלי, אני לא רוצה שמישהו אחר יצא איתם לטיול, אני אוהב לטייל איתם, אז אם הייתי, נגיד, לא הייתי מאלף, והייתי עובד באיזה משרה, הייתי קם שעה אחת קודם, אבל זה לא ממקומי לשפוט, כל אחד מהיכולת שלו ומה שהוא רוצה, ואם יש לך כסף ואתה מוכן שלם לדוג-ווקר שיוציא. לא, זה מה שאמרתי מקודם, שאתה מביא כלב, אתה אדם בריא ברוך השם, אבל אין עם זה בעד, קם בבוקר ואומר תודה לאל. תראה, כמו שאנשים מביאים מנקה, לפעמים לאנשים אין סבלנות. אני גם חושבת שזה גם המון עניין של לסמוך, כי אתה מאלף ויודע ודוג-ווקר והכל טוב ויפה. הייתה איזושהי סיטואציה שג'ף שלי,
היינו בבית חולים, הילדה נולדה, וזה, אתה יודע, זה כזה קורה מעכשיו לעכשיו, ופתאום יוצא מצב שג'ף נשאר לבד, ואני לא יכלתי לחשוב ששכן יוציא אותו, והוא כלב טוב, הוא כאילו, הוא איפה שתשים אותו, הוא מסתדר, והוא משחק, והוא כזה, הוא קופצני, והכל טוב ויפה. אז לא יכולתי לדמיין סיטואציה שמישהו אחר נכנס הביתה, לוקח אותו, מחזיר אותו, ושוב, אני גרה על פארק, ולא היה אמור לקרות לו שום דבר. אחותו הגיעה ב6:30 בבוקר לקחת אותו, עשתה לו טיול, טיפלה בו, וזה הייתה איתו איזה כמה שעות, וכאילו, לא הייתה סיטואציה אחרת, כאילו מבחינתי, ובצהריים אחותי הגיעה, הם עשו העברת מפתח ביניהם, ואחותי לקחה אותו אליה הביתה לכמה ימים, עד שכאילו, אבל למה נגיד לא יכולת לסמוך? כי אני לא סומכת על אף אחד איתו, כאילו כמו שתגידי לי, מחר תשלחי את הפק זהו, זה הכל עניין בסוף של מערכת יחסים, כן. הכלבות שלי זה יהיה או אצל משפחה או אצל חברים שאני סומך עליהם. אני לא סומכת על אף אחד עם הילדים שלי, כאילו באמת, אני מאוד קשה לי לשחרר את זה. שוב, זה לא כלב שלי, ג'ורדי הוא לא שלי, הוא של אחותי, אבל כאילו עצם המחשבה שמישהו אחר ייגע בו. וגם מישהו ייכנס לך הביתה, בוא שנייה, כאילו. אני מה זה שונה מכם, אני חייבת להגיד. לא, זה לא ממקום זה ממקום שכאילו, אם יש מישהו שכרגע יכול לתת לו את זה, כמו שעכשיו, כמו כל דבר שאתה, אם יש מטפלת לילד או איזה משהו עכשיו שאני כרגע, אין לי את הזמינות אותה יכולת, ויש מישהו שמקצועי, נכון שיש פה עניין של אמון. בסוף חייב לבנות מערכת יחסים של אמון. אבל בסוף אני כן אקח את המישהו הזה, כי אני אעדיף את זה מאשר שאני אקח אותו 5 דקות לטיול, אבל את מבינה שזה גם הרבה יותר מורכב מזה, כי לצורך העניין, כמו שהוא אמר, יש לו מפתח לכל הבניין של השכונה, כל החברים של השכונה, אני צריכה לחשוב עכשיו שהוא מסתובב עם המפתח שלי בכל השכונה, לא יודעת מה יקרה. אבל זה אומר שאת כבר סומכת עליו, אני מאמינה שלא קיבלת המפתח מהרגע הראשון. צריך לסמוך עליו פה. אתה דורש מפתח. אז תראי, הכל זה עניין של סיבה ותוצאה, אבל אני רק אגיד משהו, לא כל האנשים תופסים כלב כמו שאת תופסת כלב. יש אנשים שמבחינתם כלב זה כלב, והוא פחות, לא יודע, אני לא רוצה שמישהו אחר ייגע, ואני צריך פשוט מישהו שיוציא אותו לטיול. ויש אנשים שמחוברים יותר רגשית לכלב שלהם, אני לא מזלזל באף אחד. מה, יש לי מצלמות בבית, אני מסתכלת שלא קר לו, שלא חם לו, אין דבר. כן, אין לו אוכל, כל אחד תופס כלב בצורה אחרת, ויש אנשים שיסמכו עליך יותר, ויש אנשים שיסמכו עליך פחות, ואז עם הלקוחות האלה באמת צריך רגע להוכיח את עצמך, מה שנקרא. לגבי המפתחות, אז אני פשוט דורש מפתח מראש, כי יכול להיות מצב... גם זה לקוח חדש לגמרי? כן, כי תחשבי שאני מוציא את הכלבים בבוקר, לרוב אני אראה את הבעלים אולי כשהם מתארגנים לעבודה או יוצאים, אבל אחרי 2-3 הם כבר בעבודה. ואז כבר קורה מצב שאמרו לי, אנחנו נשאיר לך מפתח מתחת לזה, פה ושם, ושכחו, ואז מה אתה עושה עם הכלב? לא לך מה לעשות עם הכלב. לא היה לך מפתח? אתה אני אומר, בהתחלה... משנה את התמיל לשעתי, עד לא, סבבה, אז אצלי זה כאילו בשכונה, אז הכלב בא אליי, כמובן ששילמו לי על זה אקסטרה יותר, אבל אני אומר, בסופו של דבר אתה לא רוצה... הבנתי, להתעסק עם הדברים האלה. אתה לא רואה את הלוגיסטיקה הזאת. זה דבר אחד. דבר שני, ברגע שיש לך כבר אימון עם הלקוחות, כבר קרה לי מקרה שלקוחות, לא יודע, עשו תאונה עם הרכב, התעכבו, חזרו מחול והתעכבו עם הזה, ואז זה דווקא טוב שיש מישהו שיש לו את המפתח ומכיר את הכלב, ויכול לבוא ולעזור לך כשנתקעת לצורך העניין. כן, אבל תשמע, גם אתה בא כבר עם מוניטין, זה כבר משהו שהוא אחר. לא, אבל לקח לי לבנות את זה בהתחלה. אבל גם כשאת בונה את זה, זה משהו היו לי לקוחות שבהתחלה לא רצו לתת לי מפתח, וקרו המקרים שקרו, ועם הזמן הם יותר שמחו ונתנו לי. כן. תשמע, אני באמת לא... ויש אנשים ש... זה לא בקטע, כאילו, פשוט אני חושבת שכמוני יש עוד אנשים שכאילו באמת נורא במרכאות חרדתיים ל... אז את בחיים לא תקחי דוג ווקר? כנראה שלא. בואי נסגור את הפרק. אני אומרת לך, אני הייתי... הוא פשוט יבוא אליי, הוא מתקדם יעבור לראשון. לא, באמת, כמו שהוא אומר, גם אני אעדיף שאם יקרה לי משהו, ולא יודע, אשתי לא תוכל להוציא את הכלבות, אז שאח שלי יוציא אותם, שחבר שאני סומך עליו כאילו מעגל אז אני יכול להגיד לך, אני בעבודה שלי זה שעות לא שעות, גיהנום, לא משנה, לא נפתח את זה. באמת, כאילו, נגיד עכשיו אחותי יוצאת, או שהולכת רגע לבן זוג שלה, ואני יודע שאני איתו בלילה, אני מה זה בחרדות, אני כאילו, הכלב, אני ישר כאילו, יש לי מישהי שעובדת איתי, ישר מסתכלת עליי, מה יש לך? אני כזה, הכלב לבד, ואני פשוט קם ויוצא מהעבודה. כי זה לא נעים. לא קשור ללא נעים. לקח לי להתרגל לכלב הזה ברמה קשה, באמת, וכאילו אני, אמא, דודה מאוהבת, כפרה, בוא אני אביא לך חטיפים. לא, הוא מתוק, אין מה להגיד. לא, אני לא התחברתי לג'ורדי בהתחלה, אני לא התחברתי אליו בהתחלה. כן, כי הוא לא נותן להתחבר אליו. אני נורא פחדתי גם, עזבי, יש סיפור וזה, אבא שלי עוד היה בחיים, ואני נורא פחדתי שהוא יעשה משהו לאבא שלי, כי הוא תוקפני, אסור לעבור ליד האוכל, מה זה תוקפני? אני אוריד על הכלב
בניין אני אוריד על הכלב, יגע לי באבא שלי. ודווקא איכשהו, עלה הוא קפץ ועלה בשלי דווקא כזה... הם מבינים את הסיטואציה, כמו שהוא לא קופץ על אפק נגיד. לא, אבל כפרה, האפק הוא מכיר מגיל 0, בואי. בסדר, אבל האפק זה משהו אחר, אבל... הם מבינים את הסיטואציה. כן, אבל... מבינים את הסיטואציה. אבל היום נגיד, באמת, אמיתי, אולי אתה תבין אותי, אני באמת, את בטח מבינה, אני גם, הכלב, אני אקח מונית היום, אני אסע מונית הביתה, רק שהכלב יאכל, זה כי... אבל זה אומר שזה, כאילו זה הכל תלוי בכם, ברור, זהו, חסר אונים אם לא את, ברור. בדיוק הנקודה, אז למה לא? למה לא? וזה לא ממקום איזה, אם אתה יכול רגע שנייה, זה כמו כל דבר שתיקח בחיים. אני, טוב, זה כל אחד בגישה אחרת, אבל זה כאילו... אני מאוד באופי שלי. בסדר. אף אחד לא יגע לי באחיין שלי. בסופו של דבר זה עניין של צורך. יש אנשים שיעשו טיול לכלב שלהם 20 דקות, כי הם רוצים את החיבור הזה ואת הטיול הזה איתם, אבל מבינים שהם לא מצליחים לספק לכלב את מה שהוא צריך ב-20 דקות האלה, ואין מה לעשות, יש עבודה, יש בוס שיושב על הראש. תראה, אני הורס לעצמי את הפרנסה שאני אומר את זה, שאני לא אתן לאף אחד לגעת לי בכלב. כן, נכון. טוב, האמת שאנחנו ככה בשתי דקות אחרונות לסיום, אז אני אשמח ככה שתיתן טיפ, כאילו, למי שרוצה להתחיל, איך לעשות שנייה רגע את הצעד הראשון, איך להניע, איך כאילו, הנה, שכנעתם אותי, סבבה, אוקיי? לא יודעת אם שכנענו, כן, עם כל יש פה כאלה שמתנגדים לרעיון, ויש כאלה ש... אבל זה כמו כל דבר בחיים, יש לך את מי שמאוד רוצה, ויש כאלה אחרי חופשת לידה זורקות את הילד אחרי 3 חודשים, ויש כאלה שנים בבית עם הילד. נכון, זה אותו דבר. ויש לך שהיום אני יכול להתפרנס רק מהדוג ווקינג, גם בלי הלקוחות הפרטיים או דברים אחרים שאני עושה, כי זה מאוד מתגמל, במיוחד כשזה בא בקבוצות. אם אתה עושה טיולים פרטיים, או נגיד בין 2 ל3 כלבים בטיול, אז נגיד בממוצע, לא יודע, בתל אביב אפשר לקחת בין 50 ל-100 שקל, תלוי איפה אתה ומי אתה וכמה אתה נועז, אבל... אז זה יכול, נגיד, בין 150 ל-300 שקל בשעה, זה סבבה. זה אחלה תוספת. ואם יש לך 3 שעות כאלה, בוקר, צהריים, ערב, או נגיד 3 שעות כאלה בבוקר, שאתה עושה כמה קבוצות, זה אחלה. אם אתה עושה בקבוצות, אז תכפיל את זה ב-20. בקיצור, הוא ואז אתה פותח חברה, כן. זה כבר נעבור לפודקאסט הכסף הגדול. איך עושים הון ב3 דקות? לא, אבל בסדר, אבל כשזה מגיע לסכומים האלה גם יש הוצאות, כן. גם תמיד זה גדל, ואתה צריך לקראת עוד אנשים. אבל יש בלנס, אפשר לשמור על איזשהו בלנס. אפשר לשמור על בלנס, אני חושב שמה שהכי חשוב, זה קודם כל... צריך לאהוב כלבים, צריך רגע גם להבין שזה יצור חי, ואנחנו לא סתם באים, מורים את הכלב והולכים. זה גם לא ממוסחר. נכון. כי יש סיטואציות של דוג ווקינג ממוסחר, איך שכתבתי את הפוסטים לחפש כאילו מרואיין, קפצו אליי כל מיני אנשים שכאילו, תיזהרי מזה וזה, תיזהרי מזה וזה, כי יש תופעה כזאת, יש בית צייד לעולם הזה. אבל בסדר, זה הכל עניין של לבחור. מה זה ממוסחר? אני לא יודע, את יכולה להגיד שגם אני ממוסחר, כי אני מעסיק עובדים. אני עם העובדים שלי, אבל פשוט כל הזמן. כן. לא, אני שמעתי בראשון שיש מישהו שמוריד כלבים והוא פשוט מתעלל בהם. כן, קראנו על זה. יש את הבודדים האלה שהם בעייתיים. וצריך כאילו, צריך לקחת את זה בחשבון. שאם עושים את זה, אתה חייב להיות מחויב לזה, ואתה צריך לאהוב את מה שאתה עושה, ולהבין שזה קודם כל יצור חי לפני כסף. כן, בדיוק. זה העניין. אני חושב שצריך גם להגדיר לעצמך מה הגבולות גזרה שלך. עם איזה כלבים אתה מוריד את כל הכלבים, אתה מוריד רק כלבים קטנים, אתה צריך גם לדעת, כי אתה יכול לקחת כלב שעם הבעלים שלו הוא X, וכשאתה תיקח אותו הוא יהיה משהו אחר לגמרי, לטוב ולרע. זה בעיניי. דבר שני, אתה צריך לדאוג רגע להבין, לקחת את המקרה קיצון, כלב ברח, נדרס, מת, מה אתה עושה? כי יכולים לתבוע אותך. אז רק לחשוב על זה, כאילו, מהבחינה הזאתי. זה באמת דרמטי. כאילו, איך מורדים את זה? כן, אני אומר... אבל רגע, שנייה, נראה לי אנחנו קצת מלחיצים פה את כל אמרתי, אם אתם רוצים... צריך לקחת את זה רגע בקטן, אפשר להתחיל כלב 2, לראות את הווייב, לראות איך זה זורם, גם בסוף, כאילו, זה אנשים שעושים את זה תוך כדי, עם העבודה השוטפת שלהם, עם הלימודים שלהם, זה לא אנשים שעכשיו יורידו 20 כלבים. צריך להיות קשוב לבעלים, זה הכי חשוב. זה העניין, נכון. במיוחד אם זה טיולים פרטיים, מה הבעלים רוצים, הצרכים של הכלב, כלב חששן, כלב כזה, לא להיכנס לגינת כלבים, כן להיכנס לגינת כלבים. אני הצלחתי להכניס כלבה לגינת כלבים. יופי. אמרו לי, היא לא אוהבת להיות שם, אמרתי... אבל זה כמו שאמרתי, איתה מ-X ואיתך היא Y. כלבים הרבה פעמים מתנהגים. לא, כי תקפו אותה בגינת כלבים.
היא חוותה טראומה, ואני פשוט באתי ושיניתי לה את זה. וגם הבעלים שלה אמרו לי, וואו, היא ממש אוהבת להיות שם. והיא גם, היא לא ירדה איתה נגיד לחול, היא לא שיחקה, היא פשוט ישבה לידה, ואני כזה, לא, ממי, לכי לשחק, ואני ממש, לכי לשחק, את לא יושבת איתי. ומסתבר שעבדתי טוב עם הכלבה הזאת. היא משרדה בשביל. הנה, אתם רואים? שזה לא כזה נורא. כן. טוב, אני אומר, אז לך יש אינטואיציה טובה, אבל כן, זה משהו שכל אחד, תראה, אם ילדים בני 13 עושים את זה, כן, בדיוק. ברור שסטודנט. אנחנו הלכנו קצת על כל אני חייבת רגע לשים במסגרת, אנחנו שמנו פה סיטואציות גם מאוד קיצוניות, הרוב הזמן, הדברים עובדים רגוע, וזה בסדר, ובטוח, וזה לא עכשיו משהו שצריך לחשוש, רק להבין את המורכבויות של זה, שבסוף צריך לקחת אחריות פה. שצריך לקחת אחריות, בסוף זה ילד של מישהו, צריך להתייחס לזה בהתאם, זה הכל. בדיוק. יאללה, מגניב. טוב, אז תודה ערן. תודה צחי. תודה צחי. מקווים שנהנתם. אנחנו גם בטיק טוק, ביוטיוב, בספוטיפיי. כל ערוץ תקשורת. כל ערוץ אתם תראו את הפרצוף שלנו. כאלה מנהלות דיגיטל. כן. ויאללה, ניפגש בפרק הבא. תודה חברים. תודה. רגע.